הרב יום אחד ישב עם תלמידיו באזור היער, והם לומדו תורה. אמר הרב לאחד התלמידים, לך למעיין, תביא לי כוס מים לשתות. הבחור הולך למעיין וחוזר כעבור 10 דקות, אמר לרב, הרב לא היה שייך להביא לרב מים. היה שם חבר'ה שטבלו במעיין, אז זה בלגן, בוא תראה. לא שייך הרב, ותר על התענוג. אמר לו הרב, אין בעיה, שב תלמד. אחרי 20 דקות, הרב שולח אותו שוב פעם, לך שוב פעם, תביא לי כוס מים מהמעיין. הבחור חוזר אחרי 10 דקות עם כוס מים צלולים, די מעיינות. שואל אותו הרב, תגיד לי, אתה סיננת את המים? איך המים כאלה צלולים? אמר לו הבחור, פשוט, הרב, הבוץ שקע, ועכשיו מים צלולים. אמרנו, הרב, קח את זה לחיים, מתוק שלי. הרבה פעמים אדם נמצא בבלגן, לא יודע, הכל מסתובב לו, לא יודע איך הוא יוצא, איך זה נפל עליי, מה אני אעשה? תן לדברים לשקוע, תן לדברים להירגע. ואז פתאום אתה רואה שהדברים הלא טובים שוקעים, והמים הצלולים עולים כלפי מעלה. חכו קצת לפני שאתה משתגע. חיפזון מן השטן אומרים, פחז כמים, כך אמר יעקב לבנים שלו, אל תהיה חפוזים, אל תהיה חפוז. תהיה רגע מתוש, תן לדברים להירגע, מחר